גם כשהיו נקודות טובות במהלך הטיסה, חזרת ושמעת בתקשורת ולא היה ברור. הרגשתי שאני הרבה פעמים גם צריכה להתגונן כלפי חוץ. חווינו את כל קשת האירועים. 2016 הייתה שנה מאוד מורכבת וקשה. תחנת ניו יורק הייתה תחנה עמוסה מאוד. הגענו לדיספאץ', היה חסר טייס, והטיסה לא יצאה רק כעבור 3 שעות. חווינו הרבה רגעים של משבר, הרבה תחושות קשות. בכדי לתת שירות טוב לנוסעים, לתגבר את החברה עם מטוסים זרים. זה מטוסים עם תצורות שונות, עם טייסים שונים. זה כמובן זה גרם לתקלות מרובות. נוסע האוטיסט שביצענו גם לו החלפת נתיב רק כדי להביא אותו, להפגיש אותו עם המלווה שלו. חייל שהיה תקוע במומביי, אמא שלו לא ראתה אותו, זה 10 חודשים. ישבתי איתה ועם האבא בטלפון והסברתי להם שזה הדרך היחידה להביא אותו לארץ. באמת אחרי איזה 3-4 ימים, הילד עלה על טיסה חכורה. היו הרבה טיסות שהיינו צריכים להתמודד איתם עם כוח אדם מצומצם, לחץ מטורף. לפעמים בוטלו גם כמה טיסות יחד. היו ימים שעבדנו בלי הפסקות. אנחנו חווים את הלחץ כבר הרבה מאוד זמן, הרבה שבתות. מטפל ב-300-400 נוסעים לפעמים. עבודה אינטנסיבית מעבירה את הזמן מהר. התחלנו להתקשר לנוסעים, להודיע להם שהטיסה שלהם בעצם התבטלה. 5 דקות אחרי זה אמרו לנו, הטיסה חוזרת ויוצאת כמו שהיא. היינו צריכים פשוט באותה שיחה להגיד, רגע, הביטול בוטל. אנחנו אימהות לילדים קטנים, עבדנו 12 שעות מ-12 עד 12, והיינו חייבים להוציא את הטיסות מכל הלב. מצאתי את עצמי 24 שעות בעבודה, גם כשאני לא בעבודה. השקענו המון זמן מעצמנו כאן, היינו פה יותר מאשר בבית. ברגע שהוא היה מלחית לנו בצלצול, תשמע, המטוס התחלף ממטוס כזה למטוס כזה, וזה בין רגע צריך להכין את הציוד שלו. למדנו לעבוד בווליום גבוה. חשוב לציין שאנחנו כיחידה אחת מאוד תמכנו אחד בשני, ורק ככה חווינו ועברנו את המשבר. מה שהיה מאתגר בזה היה גם באי הוודאות שלנו לשמור על החיוך באינטראקציה עם הנוסעים. שחברת אל על זה חברה עם כוח, עם אמביציה. לא ראיתי מישהו שהחסיר, זה האנשים. זכור לי טיסה שהייתה חכורה עם הספרדים. ואני חושבת שהכי כיף היה לראות שכולנו בתוך זה ביחד. היה זוג שהיה ממש במצוקה. דיברתי עם מנהלי השירות בטיסה, נתתי לזוג הזה את המקומות שלנו. הממשקים בין המחלקות הוכיחו את עצמם ללא ספק. אני חושבת שהחודשים האחרונים הייתה סדנת ממשקים במיטבה. השתדלנו להוציא את הטיסה בזמן, עמדנו במשימה. הסתדרנו עם מה שיש. אנחנו עוזרים אחד לשני, ואנחנו רואים תוצאות גם בטיסות, גם בעבודה. כולנו פה ממש מגויסים בשיחות עם נוסעים, בחמלה לנוסעים, כאחד. בקיצור, את חופרת. אני חופרת. אז אנחנו בעצם הפה והשופר של מנהלי התחנות שלנו. Station abroad, we salute you. אירוע מתגלגל ומתמשך, שבהם בעצם one man show. אל קשר עם המרכז שליטה, הייתי שואל, תגידו לי, יש צוות לטיסה 071, סתם דוגמה לבומביי, והם היו נותנים לי צפי, ולפי זה הייתי יודע לבנות את עצמי ולתכנן את העבודה גם. אני חושבת שהדבר שהכי טוב שזכינו לו במשבר הזה, זה הכרנו את כל המחלקות, למדנו כל אחד מה התפקיד שלו. באמת ניסינו לעשות ככל שביכולתנו לסייע לנוסעים להגיע ליעד שלהם. היינו צריכים לספק ציוד כל פעם למטוס אחר. אבל תודה לאל שהכל יסתדר. הצלחנו בגדול. כולם איחדו כוחות, אם זה המחירה, אל מול השירות, אל מול השווה. יש פה חברים, יש פה קושי לפעמים, יש פה כיף, יש פה לחץ, יש פה הרבה דברים. יש לנו חבר'ה, חבל על הזמן. כל שעה, בשעות היממה שהזמנתי אותם בטלפון, הם מגיעים. זה מדהים. תדעו, בהשכלה כללית כולכם, עוד 5 חודשים לפנסיה. אני מאחל לשנה הקרובה שיהיה לנו הרבה עבודה כמו שנים קודמות. ושנמשיך ככה להיות יחד תמיד. ואנחנו מחכים כבר למטוסים החדשים שצריכים לבוא עלינו. רצים קדימה. מה במשפחה העולמית? בשבילי החטיבה היא משפחה. משפחה שנייה. בשבילי החטיבה היא מצוינות. יש לנו צוות מיומן וצוות מקצועי, ועם כזה לב רחב. אני חושב שהשמיים הם הגבול, זה משהו לא נורמלי. שנה טובה ולקוחות מאושרים.